אלפינר, יועצת אג'ייל ולין מחברת AgileSparks. כמו שאתם מבינים, בעבודה שלי אני מתעסקת עם תהליכים בארגונים, עוזרת לארגונים להשתפר, עוזרת להם להיות במקומות טובים יותר, עם עובדים שמחים יותר, עם לקוחות מרוצים יותר. חלק גדול מאוד מהתהליך בעצם נוגע גם בכלים שהחברות האלה עובדות איתם. היום אני אדבר על סקיילינג אפ ואיך אנחנו עושים את זה עם ג'ירה, איך בעצם הג'ירה שלנו משתנה שאנחנו צריכים לעשות סקיילינג אפ. מקדונלדס, כולם מכירים, נכון? איך זה קשור אלינו? תכף תבינו. שנות ה-40, בארצות הברית, בקליפורניה, אחים מקדונלד, הקימו את המסעדה הזאת, מסעד הדרייבין של מאכלי ברביקיו ובישול איטי, וצברו לקוחות. חברה, המסעדה הייתה מאוד מצליחה, ולאט לאט הם הגדילו את קהל הלקוחות. אחרי מלחמת העולם השנייה, הם עשו ניתוח של ההכנסות שלהם, והם הבינו שמרבית ההכנסות שלהם נובעות מהמבורגרים. ואז הם עשו משהו ששינה לחלוטין את איך שהם מתייחסים למסעדה. מה שהם עשו בעצם, הם שינו את הקונספט שלהם. הקונספט שלהם הפך להיות דגש על מהירות, על מחיר נמוך ועל כמויות. הם בעצם פישטו את כל התפריט של המסעדה בצורה מושלמת. הם עברו לתפריט של 9 מנות בלבד, אוקיי? המבורגרים, צ'יפס, שתייה קלה, מילקשקים, זהו. הם שינו את כל התהליך, המנות היו מוגדרות מראש, הם עבדו בצורה הכי, הכי, הכי פשוטה. כמו שאתם מבינים, התהליך הזה מאוד מאוד עזר להם, כי היום זאת הפריסה של מקדונלדס. וגם היום, עם הכמות הזאת של המסעדות, העיקרון של הפשטות נשמר. החברה גדלה, התפשטו קודם בארצות הברית, אחר כך בכל העולם, ועדיין העיקרון של הפשטות עזר להם בגידול. אותו דבר חברות תוכנה. אנחנו מתחילים בקטן, כמה אנשים, לאט לאט מתגבש לנו צוות, 7 אנשים, אחר כך 2 צוותים, 3 צוותים, אותו דבר. אנחנו צריכים להבין איך אנחנו עושים את הגידול הזה בצורה טובה ואיך הכלים שלנו יעמדו בזה. אז העיקרון של הפשטות, כמו שבמקדונלדס עובד, עובד גם אצלנו בחברות. אז אני אדבר על best practices שצברתי לאורך הדרך. אני אחלק אותם לקטגוריות שונות, אתם רואים 3 קטגוריות, החלטות בסיסיות שאנחנו צריכים לעשות, החלטות ברמת הפרוגרמה והאדמיניסטרציה. אבל חשוב לי לציין שאין תשובה נכונה, אוקיי? יש עקרונות שאנחנו מדברים עליהן, אבל בסופו של דבר הפתרון צריך להיות מתאים לחברה שלכם, ל-DNA של הארגון, לאנשים שעובדים, לרמת הבשלות האג'ילית שלכם בארגון. אוקיי, אתם צריכים להבין מה העיקרון שעומד מאחורי כל דבר, והאם כרגע מתאים לכם או לא מתאים לכם, ולראות גם כמובן שאפשר לשנות. אוקיי, זה הרעיון האג'ילי, אנחנו מנסים, בודקים את התוצאות, ואם צריך לשנות, משנים. אז בואו נתחיל עם basic decisions. דבר ראשון, פרויקטים. איך אנחנו בוחרים פרויקט? מה זה פרויקט? פרויקט בג'ירה הוא לא פרויקט מכוון לקוח. אוקיי? זה לא ריליס. פרויקט זה בעצם אוסף של אנשים, צוותים, אישויים שאנחנו עובדים על עבודה משותפת שהם חולקים תהליך עבודה משותף. אוקיי? אנחנו רוצים לייצר איזושהי תמונה כוללת של העבודה שלנו, ולכן אנחנו נשתדל לשים את כל הדברים שקשורים לאותו תהליך עבודה ביחד, בפרויקט אחד. זה הפרויקט ג'ירה שלנו. אוקיי? אנחנו רוצים לראות בפרויקט, דרך הפרויקט, את התמונה הגדולה, את התלויות בין האייטמים האלה של העבודה. אנחנו לא רוצים לפצל את זה להרבה פרויקטים. לכן אנחנו נעשה פרויקטים למחלקת R&D, לדוגמה, או לקבוצה גדולה של אנשים מ-R&D שעובדים על סט מוצרים אחד, פרויקט לבקיורמנט, לליגל, אוקיי? אנחנו לא נחלק את זה לפרויקטים שאנחנו מדלברים ללקוח בדרך כלל. אם אנחנו כבר מדברים על פרויקטים, אז כשאנחנו מגדירים פרויקט בג'ירה, לא להשתמש ב-Team Managed Projects, אוקיי? Team Managed Projects, פעם נקראו Next Gen Project, זה בעצם פרויקטים שמעבירים את הכוח לידי הצוות, אוקיי? זה פרויקט פר טים עם בורד אחד, וזה בעצם מייצר לנו סיילואים, אוקיי? כי כל צוות הוא פרויקט בפני עצמו ורק הוא, אוקיי? עכשיו, כמו שאמרתי, הפרויקט אנחנו רוצים להשתמש בו לראות תמונה רחבה
של מה שאנחנו עושים, זה בדיוק ההפך. אז אמנם זה מפתה להשתמש ב-Team-Managed Projects כי מעבירים אחריות לצוות, והוא עושה את האדמיניסטרציה, והוא מגדיר את תהליך העבודה שלו, וזה נשמע נחמד ומעניין, אבל אנחנו מפספסים הרבה מאוד כשאנחנו עושים Scaling Up. אוקיי? אז ההמלצה המוחלטת, תשתמשו ב-Company Managed Projects, אלה גם פרויקטים שמכילים את כל הפיצ'רים של ג'ירה, של אטלאסן, בניגוד ל-Team Managed Projects, שחסרים בהם הרבה פיצ'רים. אם נתחיל במשהו בסיסי כמו לקסטם את ה-Card Layout, אוקיי? שאי אפשר לעשות ב-Team Managed Projects, או להשתמש ב-Advanced Roadmaps, גם אי אפשר, או לשלוף דאטה ללוח מפרויקטים שונים, לא ניתן ב-Team Managed Projects, אז תדבקו ב-Company Managed Projects, שמאפשר לנו אדמיניסטרציה כוללת, אוקיי? סטנדרטיזציה, ובאמת שליטה וויו רחב יותר. הצוותים שלנו, אם קודם הלוחות שלנו היו יכולים להיות מבוססים, אפילו לוח אחד לכל האישויים, ואנשים מסתכלים עליהם לפי פילטרים של אנשים, או לוחות לפי אפיקים כשהיינו קטנים, היום כשגדלים הלוחות צריכים להיות מבוססים לפי צוות. אז אם אתם משתמשים ב-Advanced Roadmaps, זה כמו שיקי ציין קודם, Shared Teams דרך ה-Advanced Roadmaps, שם מגדירים את הצוותים, בג'ירה השדה הוא Team, ועליו אתם מבססים את ה-Query שלכם. אוקיי? את הפילטר שהלוח שלכם מבוסס. אתם מוסיפים פשוט את הצוות. אם אין לכם Advanced Roadmaps, תגדירו Custom Field עם רשימה של הצוותים, ועל זה תבססו את הלוח. יש מקומות שמשתמשים בשדה Component, לא מומלץ, אוקיי, תשמרו את קומפוננט לקומפוננטות, תבקשו מהאדמין שלכם לייצר שדה, ואם אחר כך בעתיד אתם תעברו להשתמש ב-Advanced Roadmaps, מיגרציה, אוקיי, מהשדה הקסטום שלכם, לשדה טים של ה-Advanced Roadmaps מוסיף, והכל מסתדר. כשעושים Scaling Up, אנחנו מכניסים בלאגן לארגון. מעצם העובדה שאנחנו גדלים יותר אנשים, מייצרים יותר עבודה, נוגעים ביותר דברים, ולכן העיקרון הזה, כמו שהאחים מקדונלד הבינו, של הפשטות, הוא מאוד מאוד קריטי. אז אנחנו רוצים גם לייצר פשטות בתהליכים שבהם אנחנו עובדים. אנחנו רוצים שהשפה שאנשים מדברים תהיה מובנת לכולם. אנחנו לא רוצים ליצור איזשהן תהיות בין מה המצב, שאנשים ישאלו שאלות. אנחנו לא רוצים, לדוגמה, שיהיו לנו הרבה מאוד סטטוסים שהם כמעט אותו דבר. כי מה ההבדל בין done ל-completed ל-deployed? מה באמת זה done-done? אנחנו לא רוצים את השאלות האלה. סטטוס אחד שברור לכולם, שפה משותפת. אנחנו רוצים workflow-ים משותפים. אוקיי? תהליכי עבודה פשוטים שאנחנו חולקים אותם בין issue types שונים. אנחנו רוצים בעצם להפחית את כמות הדברים השונים. אוקיי? שונות בין הלוחות של הצוותים מוסיפה לנו עוד complexity. אז אנחנו רוצים לייצר לוחות זהים עם מספר מצומצם של סטטוסים. בדרך כלל 3-4 columns זה מספיק. To do, in progress, demo, done. מספיק. לא צריך להכניס over complexity לסביבה שהיא גם ככה מורכבת. ואם אתם עובדים עם סקרם, אחת ההחלטות שאתם צריכים להחליט זה איך לנהל את הספרינטים. הפרמישן של Manage Sprint בג'ירה ניתנת למי שיכול ליצור ספרינטים ולעשות להם סטארט ופיניש. עכשיו השאלה, האם אנחנו עושים Centralized Approach, אוקיי? גורם אחד שהוא מחליט ומנהל את הספרינטים בשביל כל הצוותים, או שאנחנו נותנים את היכולת הזאת לסקרם מאסטרים, לצוותים בעצם. פרוז וקונס לכל אחת מהשיטות. כשאנחנו בעצם עושים את זה ב-Centralized Approach, אז אנחנו מקטינים את מספר הספרינטים שיש לנו, כל האישויים מקושרים לאותו ספרינט, אז נוח לנו מאוד לראות דוחות, לעקוב אחרי התקדמות. מצד שני, אנחנו מכבידים מאוד על הצוותים. כי בעצם מה זה אומר? זה אומר שכל הצוותים צריכים לעשות באותו זמן את הספרינט פלנינג. הם לא יכולים להיות לחרוג בשעות, כי אם אנחנו מתחילים את הספרינט ב-11 בבוקר, הם צריכים לסיים את הפלנינג שלהם לפני. מה קורה אם הם יתעכבו? אוקיי? מישהו התחיל להם את הספרינט. אותו דבר כשמסיימים. מה קורה? עכשיו 6 בערב, אנחנו סוגרים את הספרינט. אבל רגע, יש לנו דמויים אחרונים, אנחנו כן רוצים להכניס את זה, אנחנו סיימנו. לא, מצטערים. אנחנו סגרנו את הספרינט.
אוקיי? אז אנחנו מאבדים משהו ביכולת בזה שאנחנו עושים את זה centralized. בעיניי, צריך לתת לצוותים לנהל את זה. כן, זה לוותר על אחריות, כן, אולי זה קצת יותר קשה לאסוף את המידע, אבל אם שומרים על naming convention, אז ברור לנו מה שם הספרינט. אנחנו בעצם עובדים בכל מקרה, גם ב-centralized approach, תעבדו עם naming convention לספרינטים. שנה, רבעון, מספר הספרינט, ואם אתם עושים את ה... נותנים לצוותים לשלוט, תוסיפו בפרפיקס או בפוסט-פיקס את השם של הצוות. ככה ברור מאוד לכולם מה הספרינט שאתם עובדים עליו. ברמת הפרוגרמה, ההחלטה, או הנושא הכי חשוב, זה הנושא של התכנון הרבעוני. דבר ראשון, זה מה שקופץ לראש. איך אנחנו עושים תכנון רבעוני? אז אתם בטח ראיתם את התמונה הזאת, השתתפתם אולי בתכנונים רבעוניים, אוקיי? התכנון הרבעוני נותן לנו להגדיר יעדים לטווח הבינוני. אוקיי? את התמונה, מה אנחנו רוצים להשיג, מה המטרות שלנו ברבעון הקרוב, ואיך אנחנו הולכים לעשות את זה. מה התוכנית של הצוותים לממש את זה? יוצר סינכרון בין כולם, משימה משותפת. כשאנחנו מדברים על Atlassian Tools, יש לנו בעצם שלושה כלים שאנחנו יכולים להשתמש בהם. הראשון זה Roadmap, ו-Advanced Roadmaps, ו-Jira Align. אני לא אעבור לעומק על כל אחד מהכלים, אבל אני כן אזכור את ההבדלים ביניהם, אוקיי? הרודמפ הוא הפשוט ביותר, אוקיי? הוא ניתן מג'ירה קלאוד. אם יש לכם ג'ירה קלאוד, פשוט תבקשו מהאדמין שלכם לעשות אנייבל, ווואלה, יש לכם. אוקיי, כן. לא נתמך בכלל? מה? בג'ירה און פרם אין את זה בכלל? לא, הוא קלאוד בלבד. מה שהוא מציג, הוא מציג בעצם טיימליין. פשוט עם אפשרות לדיפנדנסי בין האפיקים, אוקיי? הוא מבוסס לוח, זאת אומרת שהתלויות שאנחנו רואים הם רק בין האפיקים שנמצאים על הלוח. לכן הוא מתאים בעיקר למקומות שהתוכניות שלנו הן פשוטות, אין לנו הרבה דיפנדנסיז, אוקיי? הכל בפורמט של לוח ואין לו שום יכולת להשפיע לנו על הבקלוג, אוקיי? ג'ירה עובד כמו שהוא עם שתי רמות, סטוריז ואפיקים. אם אנחנו רוצים לקחת את זה לרמה הבאה, אז יש לנו את ה-Advanced Roadmaps. ה-Advanced Roadmaps הוא בעצם כלי לתכנון של צוות של צוותים. אוקיי? ברמת פרוגרמה. מה שהוא נותן לנו, הוא נותן לנו כבר את ה-View היותר מתוחכם, עם הרבה מאוד View Settings, אם זה ברמה של Backlog, שאתם רואים פה, אוקיי? היררכיה של ה-Backlog, אנחנו יכולים להרחיב את ההיררכיה של ה-Backlog מעבר ל-Jira Epics, להוסיף רמות בעד, שאלה? גם הוא קיים רק בקלוג? לא, הוא קיים גם בדאטה סנטר. לא בסרבר, אבל בדאטה סנטר. אז אנחנו יכולים להרחיב דרכו את ההיררכיה, ואז בעצם לתת לנו backlog items שהם גם חוצי רבעונים, או אפילו חוצי שנים. יש לנו את ה-timeline. Dependencies, אנחנו יכולים לנהל אותם לא רק על אפיקים, אלא גם על stories. וזה ה-view של ה-dependencies. אנחנו יכולים לראות תלות לתלות לתלות, אוקיי? את השרשרת. מה שמיוחד בו זה שאנחנו יכולים לעשות את התכנונים איתו אופליין, אוקיי? התכנונים בג'ירה, ב-Advanced Roadmaps, הם לא מנסים, לא משפיעים ישירות על הג'ירה, רק כשאנחנו בוחרים להתקן את הג'ירה במה שעשינו, אז זה מתעדכן. זה מאפשר לנו בעצם לעשות כל מיני תוכניות מגירה ולהחליט מה אנחנו רוצים להתקן, אוקיי? זה מאוד מאוד חזק, אנחנו לא נוגעים בעבודה של אנשים עד שאנחנו החלטנו מה אנחנו רוצים. חוץ מזה, הוא מאפשר לנו לעשות תכנון שהוא ריאלי יותר, על ידי אסטימציה של מה הקפסיטי שלנו בכל ספרינט. כל צוות בעצם מגדיר מה הקפסיטי המשוער שלו לספרינט מסוים. לדוגמה, אם יש לנו ספרינט שנופל לנו על פסח, הקפסיטי יהיה משמעותית נמוך יותר מספרינט אחר. הצוות מזין מה estimated capacity, והלוקציה, אנחנו רואים כמה הם לוקחים ביחס לקפסיטי הזה. אז אנחנו יכולים לראות אם התכנון שלנו הוא אופטימי, הרבה יותר מדי, כמו שבדרך כלל צוותים מוטים לעשות, אובר אופטימיזם, או מאוד מאוד קונסרבטיבי. אנחנו בסופו של דבר, אם מתכננים, רוצים לעשות תכנון שהוא ריאלי. זה מאפשר לנו לעשות את זה. כן. לא, הוא נותן ברמת צוות. כל העבודה היא ברמת צוות, היא לא ברמת האינדיבידואל.
אז אם מאוד מאוד את רוצה לתכנן מדויק פר בן אדם, את עושה את זה בנפרד, פה את מזינה את הטוטל. מה הכי כזה שאתה לא, אקסל. אבל בסופו של דבר, פחות מעניין אותנו הניהול הפרסונלי, יותר מעניין אותנו התפוקה של הצוות. בגלל זה, את רואה, פה מדברים בעיקר על פוינטס. עכשיו, הפוינטס את יכולה להשתמש בהם כמו מנדייז, אבל אנחנו רוצים להבין מה התפוקה שהצוות נותן, וכמה תפוקה בדרך כלל יש להם בספרינט מלא. מתוך זה את גוזרת, אז אם בספרינט מלא הצוות נותן 12 סטורי פוינטס, ופה יש לנו רק 4 ימים מתוך הספרינט המלא, אז אנחנו נגיד שכנראה שפה הקפסיטי יהיה 4-5, אוקיי? אנחנו לא ממש ממש מנסים לדייק, כי באמת אין דרך לחזות, אוקיי? זה רק כלי תכנוני בסופו של דבר, הוא לא יזהה למציאות. התוכנית אף פעם לא תהיה זהה למציאות, זה חייבים להבין, בשום כלי, וכמה שלא נשקיע בתכנון. והאחרון, זה הג'ירה אליין, שזה הפול פקאג', אוקיי? זה הרובסטי ביותר, הוא כבר לרמת האנטרפרייז, הוא כולל כל מה שהאדוונסד רודמפס כלל, אין ביונד, הוא כולל כיסטום כמובן של ההיררכיה, הוא כולל ויואים של הפרוגרם בורד ומעקב על האקסקיושן, הוא גם כולל ניהול אסטרטגיה וניהול לין בג'טינג. אוקיי? וזה התוספת שלו, הוא באמת לרמת האנטרפרייז. אז אתם יכולים לראות איך נראה המעקב ברמת הצוותים, אובג'קטיבס לצוותים, אובג'קטיבס רבעוניים, ויו של דיפנדנסיז ברשימה או במפה, שהצבעים מייצגים את הסטטוסים השונים, או במטריצה, שפה אנחנו יכולים לראות בין צוותים, כמה תלויות יש לנו בין הצוותים, שמדליק, מה שיכול להדליק לנו נורה אדומה. צוות שיש הרבה מאוד תלויות לגביו, צריך לבדוק מה קורה שם. האם זה טוב לנו? כנראה שזה לא טוב. כנראה שזה פוטנציאל לבעיות בהמשך הדרך. אז לסיכום, טבלת השוואה קצרה בין הכלים, הרודמאפ הוא לפרויקט אחד, בניגוד ל-Advanced Roadmaps ול-Align שהם Cross Projects. ה-Advanced Roadmaps וה-Align, אפשר לקסטם שם את ההיררכיה, אוקיי? יש להם תמיכה טובה יותר בתלויות, התלויות הן לכל הרמות, לא רק בין האפיקים שעל הלוח. ה-Align נותן לנו Lean Budgeting Management וגם את ה-Strategy Management עם Objectives ו-Key Results. ומבחינת הכלים, איזה אינסטנס של ג'ירה הם נתמכים, אז רודמאפ, כמו שאמרתי, כלול בתוך הקלאוד, הוא גם זמין. ה-Advanced Roadmaps זמין גם לקלאוד, אבל ללקוחות שיש להם פרימיום, אוקיי? תוספת תשלום. הוא כלול בדאטה סנטר כחלק מהדאטה סנטר, וה-Align הוא מוצר קלאודי נפרד שממשק לכל הג'ירות. גם של אטלאסיאן, לא? כן, אל כלי אטלאסיאן. הם לא נותנים פתרונות ברמות שונות. הם לא מתחרים, הם נותנים לך את היכולת לבחור מה הפתרון שאתה צריך. אוקיי? כן. כבר ה-Advanced Roadmaps יכול להחליף לך את הסטרקצ'ר. עדיין? אתה יכול לנהל את ההיררכיה שלך של הבקלוג. נכון. יש לנו סשן בדיוק של Q&A שאנחנו... כן, כן, כן. באמת? אני רואה שירון שילם. בלי כל קשר, איך אתם עושים את התכנון? אפיק בורד הוא מאוד מאוד מומלץ שיהיה לכם. אפיקים זה הבסיס של מה שאנחנו מדלברים, אוקיי? הסטוריז בדרך כלל לא עולים ישירות לפרודקשן, יש מקומות שכן, כמעט ולא, בדרך כלל הפיצ'רים, שזה הג'ירה אפיקס, הם אלה שאנחנו מדלברים, ולכן חשוב שאנחנו נהיה במעקב עליהם. נבין מה המחזור חיים שלהם, נראה איפה הבטל נקס, איפה יש לנו ויפ גבוה במחזור חיים הזה, ונרצה לבדוק מה הסייקל טיים. כמה זמן לוקח מרגע שיש לה, שמתחיל החיים של האפיק, עד שאנחנו מדלברים אותו לפרודקשן. שימוש בלוח של אפיק בורדס מאפשר לנו לעשות את המעקב הזה, לראות האם אנחנו מייצרים יותר מדי. אפיקים שאחר כך סתם מחכים לנו על המדף ואף אחד לא מפתח אותם, או לחילופין, פיתחנו, ואנחנו נתקעים, ואין דיפלוימנט. אוקיי? אנחנו לא מדלברים מספיק מהר. בצורה הזאת אתם יכולים לזהות את הדברים האלה. אז מאוד מומלץ לעקוב אחרי אפיקים באפיק בורד, פעם בשבוע, פרודקט, ביחד עם מנהלי הפיתוח, RTE, אם יש לכם,
ולעשות את המעבר, לראות איך, מה המצב. כן. זה אבל כאילו פיצ'ר ספציפי של ג'ירה. זה לא פיצ'ר, זה ממש לוח קנבן שאתה מגדיר פשוט על האפיקים. בגלל זה הוא כאילו, בלי קשר לאיזה כלי תכנון אתה עושה, מומלץ לעבוד איתו. ברמת האדמיניסטרציה, כשעושים סקיילינג אפ, חשוב להבין, אם לא חשבתם על זה כבר קודם, איך אנחנו מנהלים את הפרמישנס שלנו ואת היוזרים שלנו. שאלות כמו מי יכול לפתוח לוחות, אוקיי? מי מורשה למחוק אישויים בג'ירה? מי מנהל את הספרינטים ומי... ואיזה דאטה חשוף למי? אוקיי? זה שאלות שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. שאלתם את השאלות, עניתם לעצמכם את התשובות, האדמינים שלכם צריכים לתכנן את הרולים, אוקיי? את הפרויקט רולס, שם התפקידים השונים, ואיזה הרשאות, איזה פרמישן סקימס. לתת, איזה פרמישנס לתת לכל אחד מהרולים. הם מגדירים את זה, הם משייכים, אנחנו רוצים לשמור על פשטות, ולכן אנחנו נעשה שיוך של הפרמישן סקימס לכמה פרויקטים, אוקיי? כדי שהאדמיניסטרציה תהיה קלה, ואז כל מה שנשאר למנהלי הפרויקטים, אוקיי? לפרויקט אדמינס, לשייך את היוזרים לפרויקט רול. זאת אומרת שאני, בפרויקט א', יכולה להיות מורשת לנהל את כל האישויים. אני יכולה לראות אותם, למחוק אותם, לייצר אותם, לערוך אותם, אבל בפרויקט ב' אני רק רשאית לראות. אין לי הרשאות מחיקה, אין לי הרשאות עריכה. אוקיי? זאת הדרך לנהל את ההרשאות. וכמובן, צריך להגדיר מי האדמינים. אם ככה, כשקטנים, אז היה על הדרך, יהיה לנו איזה מישהו שעושה אדמין ב-20% משרה, פה ושם. כשגדלים, צריכים בן אדם שמבין, שניים, שלושה, אוקיי, צריכים לחלק מי האנשים שהם ג'ירה אדמינס, מי האנשים שהם הפרויקט אדמינס, צריך להכשיר אותם, לייצר סטנדרט של האדמיניסטרציה, איך אנחנו עושים לוחות, איך מגדירים את המסכים, הריוז של הדברים, אוקיי? הרעיון הוא שוב, לייצר סטנדרט ופשטות. אנחנו לא רוצים לסבך עניינים שהם גם ככה מתחילים להסתבך כשארגון גדול. אז לסיכום, עברנו על כל מיני נקודות, לשים לב אליהם כשגדלים, בין אם זה החלטות בסיסיות כמו מי מנהל את הספרינטים ואיזה פרויקטים אנחנו פותחים, איזה כלים אנחנו נעשה איתם תכנון, או ברמת permissions ו-user management באדמיניסטרציה. לא כל דבר צריך לדעת מראש, אוקיי? אבל יכול להיות שאם לא תשימו לב לזה בשלב הנכון, אחר כך זה יעלה לכם פשוט יותר. אז כן מומלץ, ככל שארגון גדל ותהליכים מסתבכים, באותו שלב כבר להתחיל לחשוב איך זה משפיע על הג'ירה, איך זה משפיע על הכלים שלנו, ולעשות את הגידול הזה בד בבד ביחד עם קבלת ההחלטות, לא להזניח את זה ולשמור את הכלים בצד ואנחנו גדלים, אוקיי? והכי חשוב, תשמרו על דברים פשוטים.